מישהו היה נכנס עכשיו לעולם, היו חושבים שמשהו רק קום פה, כל הקהל יושב בו איתנו. אבל זה אומר שכולם מקצוענים, יודעים איפה צריך להסתכל על צמצוענים. בוא נכבוד. יש לנו תוכנית לא ארוכה, אבל מגוונת, אני תמיד משתדל שזה יהיה מגוון מבחינת הז'אנרים והתקופות, אז יש לנו היום מוזיקה מהברוק המוקדם של מאה ה-16 עד הג'אז המודרני של, של היום. ואנחנו מתחילים עם אלון רן. אלון ינגן פרילוד מאת באך וסונטינה בפה מז'ור מאת לודוויג ואן בטהובן.
יהיה. ואנחנו ממשיכים עם גור.